כשמדברים על יוקר המחיה, אנחנו יודעים שאפשר להקל על יוקר המחיה על ידי חשיפה של המשק ליבוא. המשק הישראלי היום כבר חשוף ליבוא בהרבה מאוד תחומים. למשל בשנות ה-90 הגדילו את החשיפה ליבוא מטקסטיל, מאלקטרוניקה. זה הוביל לירידה במחירים ועלייה ברמת החיים של הציבור, הקל מאוד על הציבור בישראל, במיוחד על החלשים. בתחומים מסוימים, בעיקר במזון, עדיין יש חסמי יבוא ניכרים במשק הישראלי, וזה מכביד על הציבור. נשאלת השאלה, מדוע ממשלת ישראל לא מטפלת בזה? מדוע לא מאפשרים יבוא חופשי למשק הישראלי? התשובה היא תשובה די פשוטה. יש אנשים שנפגעים מזה. אותם נפגעים, בעלי האינטרס הצער יחסית, האישי שלהם, על חשבון הציבור, מצליחים לשכנע פוליטיקאים, והפוליטיקאים משכנעים דרך התקשורת את הציבור הרחב, שמותר וראוי לסבול מיוקר מחיה גבוה בשביל לייצר משרות. הטרגדיה היא שזאת אמונת שווא, ובאמת יש על זה הרבה מאוד מחקר. כאשר מסתכלים על הנתונים, התמונה היא מאוד ברורה. חשיפה של המשק ליבוא מורידה את יוקר המחיה ולא מייצרת אבטלה. מצד אחד נהרסות משרות שבהן למשק הישראלי אין יתרון יחסי, נוצרות משרות שבהן יש יתרון יחסי, ויוקר המחיה יורד. זה כמעט win-win. כמובן שיש תמיד מפסידים, אבל בשורה תחתונה, בפעם הבאה שאומרים לכם בתקשורת או פוליטיקאים, צריך לחסום יבוא, זה לטובת התעסוקה במשק הישראלי, זה לטובת צמצום האבטלה, תחשבו על הדברים.